ברוכים הבאים. איפה אחד כפיים מתעורר, שמח לכולנו. תודה רבה לך, השם יברך אתכם. אני שמח להיות איתכם פה כמו בכל פעם. אבל חברים יקרים, אנחנו יהודים כאיש אחד בלב אחד, ואנחנו זוכרים שיש לנו כמה נערים שנשבו בידי גויים ארורים. אז אנחנו נקדיש שיר לזכותם, למען שחרורם, שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא שומע תפילה ושירה, נכון? אז כולם יחד איתי מקדישים את השיר הזה למען הילדים היקרים האלה, שהשם משיב אותם מהרה אלינו בריאים ושלמים, בעזרת השם. אדוני שמעתי שמעתו. חוות יחד איתי כולם. מה זה קרתה? השם ישמור אותם. كي عفارنا احنا زخار كي عفارنا احنا ناي لا لا ناي لا لا ناي كفاين لا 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 ناي لا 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 ناي لا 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 ناي لا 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 لا